מאיה וג'וק זה אין דברים כאלה. היה מעולה, נהנינו מכל רגע, תודה רבה. תודה רבה למאיה וג'וק, היה מופע מעלה. הילדים נהנו מכל רגע, גם ההורים וגם אנחנו. זה שווה הכל. כל שקל. ג'וק פנית, לא טעית. אני מאחל להמון ילדים ליהנות מהכישרון של ג'וק ומאיה, ילדים תפסיקו להם. פעם שנייה ברציפות, וגם שלישית תהיה עוד יומיים, 3. תבקש ותשלם במזומן. אנחנו לא מקבלים לא צ'קים ולא כרטיסי אשראי. תודה רבה.